יממה לאחר פתיחת מושב החורף של הכנסת וארוחות סוערות בעקבות נאומיהם של ראש הממשלה נתניהו והנשיא ריבלין, וכמובן סביב החוק הצרפתי, עוד בכתבה של אלירן טל. היועץ המשפטי לממשלה שוב תוקף את החוק הצרפתי, הפעם בכנס קהלת למדיניות, ומסביר את נימוקיו מדוע החוק האוסר על חקירת ראש ממשלה מכהן לא יעמוד במבחן המציאות. הצעת החוק שעל השולחן היא נעדרת שום איזון, אין לה שום איזון מהסוג הזה. הפגיעה בשלטון החוק במון הציבור היא קשה וחד משמעית. התוצאה האפשרית שלה, אם היא תתקבל, היא ראש ממשלה מכהן, כשעל ראשו רובצת עננת חשדות בלתי מבוררת. ובינתיים יו"ר הקואליציה ביטן ממשיך בצעדי הענישה נגד חברות הקואליציה הסוררות. הבוקר הוא דחה שתי הצעות חוק של הבית היהודי שהיו אמורות לעלות להצבעה בכנסת בגלל ניסיונותיה של השרה שקד לעכב ואולי גם לטרפד את החוק הצרפתי. ובכלל, נדמה שמושב החורף הקרוב יעסוק רבות בסוגיות הקשורות ליחסים המורכבים בין הרשות המחוקקת לרשות השופטת. שרת המשפטים שקד, שגם יוזמת הצעת חוק להצרת סמכויות בגץ, טוענת שמי שמנסות להכניס את בגץ לזירה הפוליטית הן עמותות שמאל שחושבות שזו הדרך להפיל את ממשלת הימין. הכרעה על ההתיישבות ביהודה ושומרון היא לא תהיה בבגץ, זה כמובן הכרעה פוליטית ומדינית, אבל בעזרת עתירות, ומדובר במאות עתירות בשנה, אם אני לא טועה כ-200 עתירות בשנה, מנסים לייצר איזושהי עובדות בשטח ולגרור בעצם את בגץ למגרש הפוליטי. משילות מול אקטיביזם שיפוטי ועצמאות בגץ, סוגיה שסיעה עוד לפניה. כן, כתבנו המדיני אלירן טל, מה אומרים במערכת הפוליטית? נראה שהמושב מתחיל סוער סביב הצעת החוק הצרפתי. סוער במשכן, סוער בחניון, אבל תשמעי, בחירות לא יהיו. זאת הערכה של ח"כים ושרים גם בקואליציה, ומפתיע מאוד לשמוע ליטל גם חברי כנסת מהאופוזיציה, ושוחחתי אתמול והיום עם לא מעט מהם שבאים ואומרים, הקואליציה יציבה, אנחנו לא רואים שום סיכוי שלנו כאופוזיציה לפרק את השותפות הזאת של הימין והחרדים. ובכל זאת אתמול שמענו את חבר הכנסת ביטן אומר, נלך עם החוק הזה עד הסוף. הוא אמר את זה גם היום, והוא גם, כמו שראינו בכתבה, דחה שני חוקים של הבית היהודי, אולי כעיתות ואות הזרה אל מול החוק הצרפתי שהליכוד מאוד רוצה להעביר. אני מאמין שהחוק הצרפתי או שהוא יעבור עם שינויים מאוד עמוקים בסעיפים הרבים השנויים במחלוקת, או שהחוק הזה בסופו של דבר ירד ואז יתפנו בליכוד כדי לקדם חוקים אחרים שחשובים להם, כמו חוק הלאום, כמו חוק ירושלים רבתי. שוב, זה עניינים קואליציונים שיפטרו כרגע לאף אחד, כולל לכחלון, אין אינטרס ללכת לבחירות. אני שם פה כוכבית, תלוי מאוד איך יתפתחו החקירות נגד ראש הממשלה. זה יכול אולי לעבוד איזשהו טריגר מבחינתו של כחלון להמשך. אבל תשימי לב לדברים מעניינים שאומר היום, השר גלנט, איש כולנו, אולי גם קורץ לליכוד, אנחנו יודעים שהוא שוקל לעבור לשם, והיו דיבורים בנושא הזה. מדבר היום באותו כנס ומדבר למעשה על התמיכה שלו בחוק הצרפתי. בואו נשמע. אם אני יכול לתסרט את הבעיה, אני אומר אותה בצורה פשוטה. בדור האחרון, מערכת המשפטית ובראשה בית המשפט העליון לקחו לעצמם סמכויות לא להם. כתוצאה מהתהליך הזה, שאין דומה לו בשום מקום אחר בעולם, הגענו לשתקת בכל המערכת הישראלית. התוצאה של הדבר הזה בעיניי היא הרת אסון לעתיד לבוא אם אנחנו לא נפעל בצורה נכונה. הפעולה הדרושה והנחוצה זה שהמערכת המשפטית תטיל על עצמה סייגים וריסונים ותחזור למקומה הטבעי מהר ככל הניתן. כן, ציון, שמענו את הדברים, דברים ברוח דומה אתמול גם מיושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, גם מהנשיא ריבלין ועכשיו גם מהשר גלנט. את מה? מה שמענו מריבלין? הביקורת כלפי המערכת המשפטית. אז קודם כל יש ביקורת, זה לא, זה, זה, זה לא סוד שיש ביקורת על ההתנהלות של בית משפט העליון בפרט במהלך שנים של אותו אקטיביזם שכולם מדברים עליו. זה לא חדש.
מה שחדש אולי, שזה בא מגורמים נוספים, אני חושב שזו הפתעה גדולה, לשמוע את זה דווקא מיואב גלנט מכולנו. אם נשמע את זה מכחלון, זה בכלל תהיה הפתעה. כחלון אמר שהוא משאיר, אם זה יעלה להצבעה, אז הוא משאיר את זה להצבעה של חופשית, כן, של חברי הכנסת. זה אומר שמשהו קורה מאחורי הקלעים, ואי אפשר להסתיר את זה. מה שקורה עם בית המשפט בסוגיות האלה הוא דבר שהוא מזמין התערבות. אנחנו לא נחזור על כל הנושאים שבהם בג"ץ התערב, אבל אני חושב שכשמדבר על החוק הצרפתי, העיתוי הוא עיתוי לא מוצלח במיוחד, ויהיה קשה מאוד להעביר אותו. העיתוי בזמן שראש ממשלה... כן, אנחנו יודעים שגם סיעת כולנו, גם הבית היהודי, גם 50 חברי כנסת מהאופוזיציה מתנגדים כרגע לחוק. לא רק בגלל זה, גם בגלל... העיתוי לא טוב כי יש חקירות של ראש ממשלה עכשיו. זה קשה מאוד להעביר משהו נקי כאשר יש חקירות, צודקות או לא צודקות, זה יניב. החוק חשוב, התזמון לא, בעייתי. החוק חשוב לדון בו, התזמון הוא מאוד בעייתי, ועוד משהו אחד קטן, כן. הוא לא קטן, זה ממש מלחמת טיטנים. כשיועץ משפטי לממשלה יוצא בצורה כמעט הייתי אומר חסרת תקדים, בכנס כהלת, ואומר שחוק כזה יכול להכשיר כניסת עבריין, הפיכת המשרה הזאת לעיר מקלט לעבריין, משרת ראש ממשלה, זו אמירה קשה מאוד שראש התביעה הכללית ומי שעומד בתפקיד הזה נגד החוק, אני לא מצליח לראות כן, איך הדבר הזה עובר. כן, הרבה דובר שצריך להגביל את הכהונה ביחד עם החוק הזה, אבל יערה, אני רוצה באמת לשאול אותך לענייניו של גלנט, יכולנו לשמוע את הביקורת הזאת כלפי המערכת המשפטית על חוסר המשילות של הימין בגלל העניינים האלה. באמת, גלנט פה מאגף את כולנו מימין, זה לא מפתיע בהמשך למה שאלירן אומר, שהוא קורץ לליכוד, ואני חושבת שאם ישימו לכחלון את האפשרות בין בחירות לבין להצביע, בין להצביע נגד בגץ, מה שנקרא, או ללכת נגד בגץ, אז הוא ילך לבחירות, ואני רוצה להתחבר לעוד דבר שאלירן אמר, שהאופוזיציה לא מאמינה שיהיו בחירות, או אומרים את זה ככה, לא מאמין, לא... אומרים את זה למיקרופונים, למצלמות, כן. וזה הכישלון של האופוזיציה הזאת. הם מבטרים כל כך על בחירות, ובגלל זה הנשיא רובי ריבלין הוא יותר יו"ר אופוזיציה מכל מישהו באופוזיציה. אני חושבת שבאיזשהו מקום האופוזיציה גם כרגע עסוקה בלאחות את הקרעים, כלומר גם זהבה גלאון לקחה צעד אחד אחורה לנסות להציל את מרץ, גם מפלגת העבודה, המחנה הציוני, מנסים איכשהו להציל את עצמם, הם לא מוכנים אולי כרגע לבחירות. התפטרו בחודש האחרון שלושה חברי כנסת מהשמאל, ו... אני, זאת אומרת, יש פה איזושהי התרסקות, מפלגת העבודה לטעמי כבר 20 שנה בהתרסקות, אבל האופוזיציה הזאת היא לא נושכת, היא מ-2015 לא נושכת והגיע הזמן שהיא תתעורר. אני שמחה על זה. נזכור, כל הקואליציה ממשיכה. רק אבל... נזכור שאבי גבאי נמצא שם היום, וגם אם הייתה התרסקות, יכול מאוד להיות שמדובר בתהליך. עד שירפו לו את הראש במרכאות, כמו שעושים למנהיגים בעבודה. נמתין ונראה, אני לא בטוח שזה יקרה עם אבי גבאי. כן, ואלירן, גם בתוך הליכוד כבר יש חילוקי דעות בנוגע לחוק הצרפתי, כלומר, יכולנו לשמוע גם את חבר הכנסת אורן חזן אומר שהוא עוד לא קרא את החוק, לא צריך למהר. לא, אורן חזן אומר בפירוש שהוא לא מתכוון לתמוך בחוק במתכונתו הנוכחית, הוא אומר את זה למצלמות, יש כמה חברי כנסת אחרים שאולי טיפה חוששים מההתמודדות מול ביטן ואמסלם, ואולי גם נתניהו, והם מבטאים את התנגדותם לחוק, אבל מאחורי הקלעים ולא אל מול המצלמות. יש בעיות עם החוק הזה, גם בבית היהודי אנחנו יודעים, חבר הכנסת מוטי יוגב, גם חברי כנסת אחרים, הילד שקד מנסה לדחות אותו כל פעם בתירוץ אחר, יש בעיה עם החוק הזה, לכן אני מאמין שהסבירות שהוא יעבור בטח כפי שהוא עכשיו, היא נמוכה מאוד ומאוד יכול להיות שירקם שם איזשהו דיל פוליטי, נוותר על החוק הצרפתי, יגידו בליכוד ובתמורה נקדם חוקים אחרים שחשובים גם הם למפלגה. כן.